המלך ג'ורג' החמישי נפתח את זה עוד מעלתו סיוכר וצעמו לנציב העליון של רשפינה במעמד סר דונלד ספירוס, משה מחוז ירושלים וראש העיר משה שיבי המלך ג'ורג' זה הרחוב מרכז הפעמון מאפשר למה מה שהסבר או מי שזוכר הבתים הישנים היפים וציור הקיר המדהים לכיוון מרכז כלל, ומפה כמובן עוליו לכיוון שטראוס באזור חרדי בית ישראל כיכר השבת מהשערים, כרם אברהם ועוד ועוד